מנהל עבודה אחד היה רודה בפועלים שלו כל הזמן, תנו עבודה, תנו עבודה. עד שאחד הפועלים נמאס לו, אמר, חבר'ה, גם רומא לא נבנתה ביום אחד. אמר המנהל עבודה, כי אני לא הייתי אז המנהל עבודה שם. זה לא עובד ככה. החיים לא עובדים בקצב שלנו, בפרט שיש דברים שמשתבשים בדרך. יקיריי, ביום השלישי שסוכות האושפזין זה יעקב אבינו. יעקב אבינו הוא מלך, נקרא לזה, כביכול כישלונות, האתגרים שלו הפסיקו לתפוס אותו, כבר מרחם אמו, הוא רב שם עם עשיו, אח שלו, תופס לו בעקב, אחרי זה גונב לו את הבכורה, הוא מוכר לו את הבכורה, הוא גונב לו את הברכות, הוא בורח על החיים שלו, הוא רוצה להתחתן עם רחל, 7 שנים הוא עבד בשבילה, ביום החופה, מחליפים לו את זה עם לאה, חלס, חלס, וכל החיים שלו הם אתגרים כאלה. בוא נלמד משהו אחד. מה עושים שנכשלים? מה עושים שהדברים לא הולכים כמו שאנחנו רוצים? אוקיי? 3 דברים. האחד, בוא נקרא לזה אדיבות כלפי עצמנו. תהיו אדיבים כלפי עצמכם. דברו על עצמכם, אנחנו כל הזמן מדברים על עצמנו. כחבר טוב, תעודדו, תחזקו, תתמכו. דבר ראשון, תהיו אדיבים כלפי עצמכם. א', ב', בוא נקרא לזה האנושיות המשותפת. כולנו בני אדם. פירוש הדבר, כולם טועים, כולם נכשלים, וכולם בזל השם ממשיכים הלאה. זאת אומרת, אנחנו חלק מהקונצנזוס הכללי, כל מה שאתם מסביבכם, טעה, טועה, וגם לצערנו הרב, יטעה. זה חלק מהחיים. לכן הדבר השלישי והאחרון, זה בוא נקרא לזה נוכחות. זאת אומרת, בוא נהיה נוכחים במצב, נכון, זה כואב, זה לא נעים. אדם נופל, מקבל מכה, זה לא נעים. שב עם זה, לא קרה שום דבר. נלמד מזה ונתקדם הלאה. לא נשאר על הרצפה, נלמד מהכישלונות שלנו, נשתפר, ובסופו של דבר יהיה לנו נחת מכל יוצא חלצנו, אם זה ה-12 שבטים של יעקב אבינו, או לילדים שלנו, או לחיים שלנו. יקירה שלכם, חג שמח, כל טוב, שתפו, נתראה בסרטון הבא.